כמובן אריה גולן ודן תנר על עיני החדשות עיקרן תחילה. סדאם חוסיין נקבר הבוקר בעיירת הולדתו. סגנו של בן לאדן מאשים את אבו מאזן בבגידה. התחזית, גשם מלווה בסופות הימים יחידות, ירד מדי פעם בפעם מצפון הארץ עד צפון הנגב. בחרמון ירד שלג. בשעות הערב הגשם ייפסק בצפון הארץ. במרכז הארץ ובדרומה ימשיך לרדת גשם קל מדי פעם בפעם. ביום שני מעונן חלקית ובלי שינוי ניכר בטמפרטורות. בשעות הבוקר עדיין ייתכן גשם קל בעיקר בדרום הארץ. ביום שלישי מעונן חלקית. ביום רביעי בקיר עד מעונן חלקית להתחממות ניכרת. תגידי לי, השתגעת? יש עוד דקה לשידור. שלום לכולכם, ושוב אתם עמנו כאן בתוכנית הבוקר המשודרת בחסות הערוץ המקומי. השבוע נדבר על מצב התרבות מאכילי החתולים בשכונה. ובהמשך נעסוק בביוב שעלה על גדותיו ערב אתמול. נדבר עם נציג מהעירייה ונשאל מדוע העירייה מסרבת להתקין את המערכת החדשה. היום נערך כמה מאכילי חתולים. ולידיעה שנתקבלה זה עתה, מסתבר שהבוקר נפרצה דירה באזורנו על ידי המשטרה ונמצאה בה כמות מסחרית של סם מסוג קוקאין. המשטרה מוסרת כי עוד לא ניתן לפרסם את זהותו של בעל. מה את בורחת? חכי רגע. לא הייתי אני חייבת לברוח, אתה לא מבין? אל תדאגי, את לא חייבת לברוח, אני יכול לעזור לך. אבל הוא יודע הכל. אל תדאגי, גם אותו אפשר להעלים. אתה בטוח בזה?